מאוד, והיא סובלת מזה כבר מגיל חמש, והיא הגיעה לעולם בו לגודל רגיל אין ממש משמעות. התסמונת הזאת, AIWS, גורמת לאנשים הסובלים ממנה לתפיסה לא נכונה של ממדי גופם, כך שהם רואים את העצמים הסובבים אותם כקטנים מאוד או גדולים מאוד. המקרה של אביגיל, התסמונת משפיעה על חוש הראייה ועל תפיסת המרחק שלה, והתוצאה היא שהיא מרגישה שחפצים סביבה גדלים וקטנים כל הזמן. בלה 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 בלה, ופה כתוב, בהתחלה היא הייתה סובלת מהתקפים, זה היה מפחיד, אף אחד לא יודע מה גורם לזה לקרות, לפעמים זה קורה נגיד 20 דקות, היא חושבת שהיא מאבדת את השפיות שלה, אז היא מרגישה כאילו החדר מתכווץ, הגוף שלה גדל, הזרועות והרגליים מתארכים, דברים נראים רחוקים וקטנים יותר ממה שהם באמת, הכל נראה מוגזם, התנועה מרגישה מהירה ופתאומית יותר, והפסיכולוגים, שישה פסיכולוגים לא הצליחו לעלות על הבעיה שלה. אחד חשב שיש לה אפילפסיה, השני אמר לה שזה יעבור עד שיבחנו אצלה את המחלה, ומאז מצבה השתפר וסובלת פחות התקפים, בינתיים עדיין לא גילו טיפול יעיל למחלה הזאת. הבנתם? עכשיו... לא, מי אמר שיש בעיה כזו בכלל? עכשיו השאלה היא, והנה יש פה אנשים בתגובות שאומרים שלהם זה גם קרה וכל מיני סיפורים ועניינים. עכשיו השאלה היא, מה האמת? האם זה יכול לקרות, זה לא יכול לקרות, ואם כן, מה הפתרון? מה יכול להיות? ברמה הלוגית זה יכול להיות? אתה חושב שזה יכול להיות? מה זה ברמה הלוגית? זה יכול להיות מין... תחושה מסוימת. שמה? זה יכול להיות תחושה מסוימת. מה יכול להיות? נגיד שאתה חולה ויש לך חום גבוה, אז אתה מאבד את תפיסת המציאות, ויש לך כל מיני הזיות כאלה של... באמת? ואז אתה פתאום פיל בגודל 10 מטר נכנס לחדר של 3 מטר? והסברתי לך אין אפשרות, וגם אם אתה משוגע בית משוגעים, אתה לא יכול לדבר כזה דבר. דברים מתערבבים, אתה יכול להיות חדר 3 מטר ואז פילה, ואז לא להבין מה היה קודם. לא הבנתי. בשום שלב בסיפור, הפיל של 10 לא נכנס לחדר של 3. יכול להיות שהוא נהיה קטן ונכנס לחדר של 3, אבל לא יכול להיות שהוא היה בגודל של 10 ונכנס לחדר 3. רגע, שנייה, זה לא יכול להיות. גם בחלום? גם בחלום. אתה לא יכול, במוח זה לא נכנס, זה בשכל, זה דבר מפוכו בצד ההגדרה. להגדיר שמשהו הוא בגודל 10 מטר, זה בעצם להגדיר שהוא יותר גדול ולא נכנס לתוך 3 מטר. זה ההגדרה שלו. המוח לא יכול לתפוס משהו גדול מ' שנכנס לתוך קטן מ', זה המחויבים של השכל. אבל כל העניין, יכול להיות שהעניין שלה... עושים באופן אוטומטי זום אין לזה מה? העיניים שלה. כן. מנגנון העיניים. אז פתאום נהיה לה זום אין, ואז הכל נראה יותר גדול. ואז פתאום העיניים שלה עושים זום אאוט, ואז פתאום הכל נראה יותר קטן. אבל למה זה לא יכול להיות שזאת הבעיה שלה? למה כן הם כן יכולים לעשות את זה? אמרתי, אבל אמרתי שהעיניים לא יכולות לעשות את זה? לא. אמרתי, למה לא יכול להיות שזאת הבעיה שלה? הוא אמר, אולי נגיד מצב שהעיניים, כמו במצלמה, עושות זום אין, זום אאוט, נגיד, כאילו מגדילות ומקטינות. אולי יש מצב שמסתכלת על משהו, זה נהיה גדול, יש מצב שמסתכלת על משהו, זה נהיה קטן. למה לא יכול להיות שזה הבעיה שלה? זה כן יכול להיות. אז אני אומר, זה לא יכול להיות. אתה חושב שזה יכול להיות? יפה. נגיד לך מי עוד חושב שזה יכול להיות? מי שכתב את הכתבה. הוא גם חושב שזה יכול להיות. אני אומר שזה לא יכול להיות. מותר לי להגיד שזה לא יכול להיות? אוקיי, אז הנה, אתה רואה, יכול להיות שאני אגיד שזה לא יכול להיות. אוקיי, אז תחשבו בהיגיון. מה ההיגיון אומר? למה לא יכול להיות שזאת הבעיה שלה? אולי פשוט העיניים שלה עושות זום אין על הכל. אולי העיניים שלה עושות זום אאוט על הכל. איך יודעים שזה לא הבעיה שלה, אה? למה לא יכול להיות שהיא סובלת מזה? היא עושה, הכל נראה אליו ביחס לעצמה. ביחס לבוא את שלה. תסביר, מה זה אומר? אם נגיד הספה נראית יותר גדולה, ביחס למקום שלה. ביחס ל... היא מרגישה קטנה יחסית לספה. מרגישה קטנה או שהיא רואה פיזי שהיא קטנה מה? היא מרגישה שהיא רואה. היא רואה שהיא קטנה יותר מהספה. ואז היא מרגישה את זה.
כאילו, בגלל שזה נהיה לה זומין, אז היא מרגישה יותר קטנה. למה זה לא יכול להיות? אז בוא אני אסביר את העניין, אוקיי? אז זה הולך ככה. בעיקרון, אם נגיד בן אדם, עכשיו שמים לו על העיניים, עדשות, שכל מה שהוא רואה דרכם מגדיל אותו פי 10, נגיד. אז מה יקרה כשאתה תראה ג'וק? תראה ג'וק גדול פי 10. עכשיו אם במציאות היית רואה ג'וק גדול פי 10, היית מפחד כנראה, נכון? נגיד שהיית רואה חתול מרופף. היית מפחד, עכשיו אתה חושב, אתה לא חושב שאתה רואה ג'וק, והג'וק גדול פי 10, אז זה כמו חתול, רק שהוא מעופף. אתה רואה ג'וק אף, או פרפר אף, ופתאום אתה רואה פרפר בגודל של חתול אף. יכול להלחיץ אותך, יכול להיות, וואו, אף אליי. עכשיו, למה זה לא יכול להיות אבל? שאם אני שם לך עיניים, למה לא יכול להיות שזאת הבעיה שלה? כי אם אני שם לך עדשות על העיניים, שכל מה שהן רואות, הן מגדילות את זה פי 10, אז זאת אומרת שאם החתול אף, אתה גם הופך להיות ענק, מפלצת. אז עדיין זה נשאר באותו ייחוס, באותו יחס. היא מגדירה גם את עצמה כאילו? אם העיניים, חוש הראייה, מגיע למצב שהוא את הכל רואה פי 10, אז הכל נהיה גדול פי 10, בכל מקרה לזה לא צריך להפחיד אותה. היא אפילו לא אמורה לדעת שזה קרה, היא גם לא יכולה לדעת שזה קרה. היא לא יכולה לדעת שזה קרה. איך אתה יודע שחש, אם נגיד עכשיו אתה המוח שלך, כל מה שאתה רואה, אתה רואה קטן פי 10, אתה יכול לדעת את זה? אין לך, אתה לא יכול לדעת את זה. כן, הטווח הריאקט שלה גדל. ביחס למה? אבל צריך ביחס למשהו. ביחס, כמו שאתה עושה זומין במצלמה, אז אתה רואה יותר רחב. לא נכון, לא נכון. זה לא נכון אבל. מה? זה לא נכון. כן? למה זה לא נכון? אתה רואה יותר רחב. רגע, אבל למה זה לא נכון? עובדתית זה נכון. אבל למה זה לא נכון? אתה אומר שזה נכון עובדתית? הנה, תעשה עם המצלמה זומין. אתה אומר שזה נכון? כן. למה זה לא נכון? למה? אני אסביר לך, למה זה? אני אסביר לך, אני מסביר לך, אדוני, אני מסביר לך. כי במצלמה היא לא מכילה בתוכה את הכל. מצלמה זה לא כמו חוש הראייה. מצלמה, וואה, חתך מסוים. אם אתה עושה זום אין או זום אאוט, זה ביחס למשהו אחר. אתה פתאום רואה יותר או רואה פחות חלקים מהתמונה. אבל אם יש לך מצלמה, אבל אם אני אקרב את המצלמה לפה, לעין, ואני לא רואה שום דבר בלי המצלמה, והמצלמה, נגיד, תעשה את הכל פי 10, אני עדיין רואה את אותו טווח, אז זה פי 10. תראה יותר שטח. המצלמה, כשהיא עושה זום אין וזום אאוט, זה לא אותו דבר כמו העין, למה? כי היא מצמצמת את מה שאתה רואה את הטווח, או מגדילה את הטווח. כן. אבל בעין, אם אתה עכשיו רואה הכל פי 10 בגודל, אז הכל אתה רואה פי 10 בגודל. למה בן אדם מפחד מג'וק, לא מפחד מג'וק, נגיד, בגלל הגודל, נכון? אתה אומר, אני גדול פי 1,000 ממנו, נניח. ואם הג'וק גדול פי 100, וגם אתה גדול פי 100, אתה אדם לא אמור לפחד ממנו. אם נגיד בן... נכון, הטווח הראייה שלך הוא לא מגדיל את הטווח של הראייה. אתה רואה יותר רחוק, אתה רואה יותר רחוק. איך הם גדלים, איך הם גדלים? הוא מתכוון שאתה לא משתנה. אבל איך זה יכול להיות? אבל איך זה יכול להיות עובדתית? עובדתית, איך? העין שלה ראתה משהו גדול פי 5? אז אם אני מסתכל על היד שלי, זה גם גדול פי 5, לא? כשהוא גדל פי 5, אז הוא תופס יותר טווח ראייה שלך. מה זאת אומרת, יותר תופס את הטווח ראייה? נגיד, פה אני רואה אותו ככה, ואז כשאני רואה אותו פה, זה תופס יותר טווח ראייה שלי. אבל גם עכשיו, אוקיי, עכשיו, מסתכל, אתה רואה את הגודל של זה? כן. יפה, אם עכשיו אתה תקרב את זה לעין, זה יהיה גדול פי 100, נכון? לא. אבל מה זה אומר, שהראייה שלך התעוותה ואתה מתחיל לפחד מזה, כי אתה אומר, ראיתי את העת גדול פי 100? אבל... כן? כן? לא. למה לא? אבל העת נהיה גדול פי 100. כן, אני יודע שקרבתי את זה. למה? כי אתה יכול לראות, כי זה ביחס למשהו אחר, נכון? כן. נו? לא, ביחס לטווח ראייה שלי. שנייה, היא אמרה שהבעיה שלו שפתאום יש דברים שהיא לא רואה? היא לא אמרה. תקשיב, אני רואה דברים מסוימים באותו, אבל מה שהיא רואה זה באותו פרופורציות? תקשיב, דוגמה, נגיד אתה רואה את. עכשיו אתה אומר, אם פתאום נגיד עושים לה זום אין, אז מה ש... זום אין, אז מה שמהצדדים נעלם, היא רואה רק את העת. כן. נכון? יפה, אבל זה לא מה שהיא אמרה, כי אם זה מה שהיא אמרה, אתה צריך להגיד, תראה, קורה לי מצבים שאני פתאום לא רואה מה קורה בצדדים, נגיד. אבל עדיין בתוך המסגרת עצמה, דברים באותה פרופורציה. זאת אומרת, אם היא בתוך חדר... התקבלה לזה למה שאני אמרתי. אבל אם לא, זה שתי דברים שונים, שהיא במראה, סליחה, בווידאו, נגיד מצלמת וידאו, נגיד שאתה מגדיל
את החדר? יש מראות שמגדילות. תקשיב רגע, תקשיב. יש מראות שמגדילות. אבל המראות מגדילות את הכל. יש גם מראות שמקטינות, אבל הן מגדילות או מקטינות את כל מה שעומד מולם. זה לא שיש עצמי שאתם מעצמי שונה. כשיש מראות שמגדילות, אז אתה פשוט רואה פחות זה. כשאתה... אני מסכים איתך, וגם מראות שמקטינות, ואז אתה רואה יותר. כן. אבל הפרופורציות נשארות אותו פרופורציות. זה לא שהפרופורציות משתנות. הפרופורציות אותם פרופורציות. היחסים נשארים אותם יחסים. אבל לזה התכוונה, לזה שפתאום הראייה שלה היא כמו מראה... יכול להיות, אבל למה לא יכול להיות שלזה התכוונה? כי אם זה המצב שלה, היא לא אמורה לדעת שיש בעיה. כאילו, היא לא אמורה לפחד מזה. כן, יכולה לדעת שיש בעיה. למה אתה אמור לפחד מזה? כי... אם אתה עומד ליד כלב... זה מעבר אותה. יש לי שאלה, תקשיב רגע, תקשיב. אם אתה עומד מול מראה, אתה מסתכל במראה, ופתאום אתה רואה מישהו מאחוריך בא ומרביץ לך, נגיד שאתה מפחד מזה, אוקיי? תהיתי? עכשיו, אם אתה עומד מול מראה ואתה רואה מאחוריך הולך חתול, אתה מפחד מזה? לא, נכון? אבל אם אתה עומד מול מראה ואתה רואה מאחוריך הולך אריה, אתה מפחד מזה? כן. עכשיו, אם החתול, אתה רואה חתול והחתול בגודל של אריה, אתה מפחד מזה? כן. אבל מה קורה אם אתה עומד מול מראה והמראה מגדילה, זה מראה מגדילה, ואז החתול נהיה בגודל של אריה. אבל אם במראה, אם זה מראה שמעוותת את המציאות שהחתול נראה בגודל של אריה, אז גם אתה נראה בגודל של מפלצת. אז אתה גם לא אמור לפחד, כי זאת אותו יחסיות השתנה. אתה הבנת אותי? עובדה שזה קורה, שזה קרה. אחרת לא היית מפחדת. לא, אז אני אומר לך שזה לא קרה. עובדה שזה קרה, כי אולי בכלל מפחדת משהו אחר, בירה כמה שזה קרה. אולי זה לא קרה. מה זה עובדה שזה קרה? ומה ההוכחה שזה קרה? כי אחרת היא לא הייתה מפחדת מזה, לא לא. כן, אז מה היא טיפשה? יכול להיות, אנחנו בודקים עכשיו, מה האמת? אני חושב שהיא לא טיפשה. אם עכשיו אומר לך מישהו שהוא ראה במו עיניו פיל בגובה של 10 מטר, ברוחב של 10 מטר, נכנס לתוך חדר של מטר על מטר, והוא אומר לך שזה מאוד הפחיד אותו לראות את זה. אתה מאמין לו? כי אתה אומר, לא יכול להיות שהוא לא ראה את זה, אחרת למה הוא פחד, אתה מאמין לו? אם אתה רואה מישהו שאומר לך, אתה יודע, אני ראיתי פיל במקום מסוים, בזמן מסוים, שהוא גם היה שם והוא גם לא היה שם, וזה מאוד הפחיד אותי. אתה מאמין לו? לא, והוא אומר לך, אני פחדתי מזה. לא תקשיב, אתה לא ראית את זה, מי פחד זה משהו אחר. יש דברים שאי אפשר לראות אותם, זה לא מתלויים, זה לא דמוקרטיה, יש דברים שהמוח לא יכול לתפוס אותם, אין אפשרות, גם הוא ידמיין, הוא לא יכול. אז כנראה שאתה טועה. זאת אומרת, כנראה שאני טועה. אם מישהו אומר לך, אני ספרתי, לקחתי תפוז, ועוד תפוז ספרתי אחד ועוד אחד, יצא לי 3. וזה מאוד הלחיץ אותי, כי ראיתי שהמתמטיקה לא עובדת. אז מה זאת אומרת שהוא צודק? כי אחרת לא יכול להיות, כי אם הוא באמת היה 1 + 1 = 2, אז איך הוא נלחץ? שזה 3. אז הוא טעה? אני שואל אותך, לא יודע. אם מישהו כאן מספר לך, אתה יודע, יש תופעה שנקראת תופעת המספרים השגויים. שאתה סופר 1 + 1 וצריך 3. יש תופעה כזאת. זה תסמונת מאוד נדירה. ויש מי שזה קורה לו, מפחד והוא לא יודע למה זה קורה. זה יכול להיות כזה דבר, שספור 1 + 1 וצריך 3? אפשרי? זה אפשרי במציאות שלך ועוד 1 = 3? אולי משהו בספירה שלה התעקם, אולי היא סופרת 1, אז היא סופרת אותו, אז היא עוברת לשני והיא עדיין נשארה בראשון, היא סופרת אותו עוד פעם, אז היא סופרת עוד פעם, יוצא ל3. אבל אין אפשרות, 1 + 1 = 2, זה לא תלוי בה. אם הכל גדל, אז הכל גדל, אז היחסים נשארו, אם הכל קטן, הכל קטן. עכשיו, לא יכול להיות שהיא תראה עצם אחד יותר גדול ועצם אחר יותר קטן, כי אם חוש הראייה שלה מגדיל את הכל או מקטין את הכל, אז הכל צריך גדול או קטן. נגיד שהיא אומרת, פתאום ראיתי שהברז נראה כמו מפלצת. אז אמרה, בסדר, לכי תעמדי ליד הברז ותראי מה קורה. גם את בגודל, שימי את היד שלך, כף היד שלך ליד הברז. היד כף היד שלך גדלה? זה לא יכול להיות. אם העין שלך באמת מעבדת את הכל, מגדילה את הכל, אז גם היד צריכה להיות גדילה ביחס לברז. לא יכול להיות שהברז תהיה הרבה יותר גדולה שהברז יהיה הרבה יותר גדולה מה... זה לא אפשרי במציאות. אם העין השתגעה, אז היא תגיד, כן, זה, בכל זאת זה ככה, אני רואה את היד קטנה ואת הברז ענק. אני אומר לה, בסדר, עכשיו קחי, נגיד באונליין, אומרים לו, עכשיו קחי את היד, שימי את היד על הברז, במקום של הברז. תסתירי עם היד את הברז, נגיד, נניח. בוא נגיד, ניקח דוגמה אחרת, נגיד, ניקח סתם מכשיר, נגיד, גפרור. זה נגיד, ניקח גפרור.
נגיד, הוא אומר, את הסתכלתי וראיתי את הגפרור בגודל של בית, נניח, ואני אסבר את הצפלאות זה ככה, נכון? בוא נראה אם זה יכול לקרות המציאות. נגיד, מישהו אומר, ראיתי את הגפרור בגודל של בית. מה אומרים לו? אומרים לו, אוקיי, לך תעמוד עד הגפרור, תראה אם זה עדיין נראה לך בגודל של בית. עכשיו, נגיד שהוא אומר, כן, אני עומד עד הגפרור, והגפרור נראה לי בגודל של בית. הוא אומר לו, מה, ואתה לא יותר, ואתה לא גדלת להיות פי, עדיין פי אלף מהגפרור? הוא אומר לו, ואני נשארתי בגודל שלי, והגפרור יותר גדול. מה עושים? איך מוכיחים לשום בלב? אומרים, לוקח את היד בבקשה, שים את זה על הגפרור. עכשיו, אם אתה מכסה את הגפרור, לא יכול להיות שתראה את הגפרור. זה לא אפשרי במציאות. לא אפשרי. יכול להיות שהוא יגיד, אני מכסה את הגפרור, לא, אני מכסה את הגפרור, ועדיין אני רואה את הגפרור. אם אתה עדיין רואה את הגפרור, אז אתה בטוח מדמיין. כי אתה לא יכול לראות את הגפרור, אין גפרור. אין שם גפרור. אוקיי, עכשיו, נגיד שהוא אומר, אני לא יכול להחזיק את הגפרור, הגפרור נראה לי גדול מדי. מה עושים? אומרים בסדר, חכה רגע, באים אליו הביתה, והם לוקחים את היד שלו ומחזיקים על הגפרור, אומרים לו, אתה רואה איזה היד? הנה, כיסת הגפרור. אין גפרור, מה אתה רוצה? ומה כן יכול להיות שקרה לה? שזה קשור למה שאתה אמרת. יכול להיות לפעמים בן אדם לוקח אובייקט והוא מסתכל עליו, נגיד, רק עליו. אם אתה מסתכל רק עליו, אתה יכול לחוש כלפיו פרופורציה לא נכונה. זאת אומרת, אם נגיד עכשיו, נגיד, אתה תראה פיל, אתה תחווה דבר גדול, או תראה גפרור ותחווה דבר קטן, יכול להיות שאם אתה תראה פיל הרבה זמן ואתה תחוש תחושה של דבר גדול, ואתה אחר כך תסתכל על הגפרור ואתה תסתכל רק על הגפרור, בלי מה שסביבו, אתה יכול לחוות תחושה של פיל ביחס לגפרור. זה יכול להיות. אתה יכול לחוות תחושה כזאת, סובייקטיבית, יכול להרגיש תחושה של משהו גדול ביחס לגפרור. או להפך, אוקיי? עכשיו, לדוגמה, נגיד שאתה במטוס, ובמטוס אתה רואה למטה את הדברים, הכל נראה לך קטן. יכול להיות שגם שאתה תגיע לכדור הארץ, לאדמה, עדיין תראה בניין, זה יראה לך כמו גפרור. יכול להיות, בתחושה. אמרו שם משהו גם שהיא מרגישה שהיא מתכווצת או גודלת בהתאם. עכשיו, אמרו שהיא רואה עצמים משתנים ביחס אליה. אבל זה לא יכול להיות, במציאות. עכשיו, בליסה בארץ הפלאות זה כן קרה. מה קרה בליסה בארץ הפלאות? בליסה בארץ הפלאות, חלק מהעצמים גדלו, וחלק קטנו, והיא קטנה וגדלה ביחס לשאר העצמים. אבל פיזית חלק מהעצמים גדלו וקטנו. זה לא שאלה הבעיה בראייה. כי אם הראייה שלך מקטינה, היא מקטינה את הכל. מגדילה, מגדילה את הכל. עכשיו, נגיד, לדוגמה, נגיד שתיקח מד של מטר ותמדוד. אפשר להגיד להם, כל פעם שאת מרגישה שמשהו נהיה גדול, תקחי את הסרגל ותמדדי. אז תראי, משהו פה חייב לקרות, תראי את הסרגל, ואם נגיד כן, גם הסרגל גדל, אז נגיד לה, אוקיי, אז שימי את היד שלך ליד הסרגל, גם היד שלך גדלה, לא, היד שהיא לא גדלה. אז מה עושים? לוקחים על היד שלה, מסמנים מספרים, סנטימטר, 2-3, עכשיו היד שלו הופכים אותו לסרגל. אז שימי את היד שהיד סרגל ליד זה, ותראי מה קורה, אמרתם? אם נשימי סרגל, אם אומרת גם הסרגל גדל, אומרים שימי את היד ליד הסרגל, אם אומרת לו, היד נשארה קטנה, והסרגל נהפך גדול. אז הורים לה, אין בעיה, עכשיו נשים לך את הסרגל על היד, נמי עכשיו נעשה לך סימנים של סרגל על היד. אז היד שלך, אם את אומרת שהיד שלך תמיד נשארת קטנה, את אומרת, אני תמיד נשאר, הרי מה אכפת לה, מה זה ביחס אליי? לה בסדר, מי עכשיו נעשה סרגל שהוא לפי פרופורציות של היד שלך. כל מה שחושבת שמשהו נהיה גדול או קטן, פשוט תמדדי אותי עם כף היד, ותראי כמה פעמים נכנס כף היד. זהו. אם באמת חוש הראייה שלה מגדיל, חוש הראייה, לא יודע להבדיל בין אם אני רואה את היד, או אני רואה יד מפלסטיק, או מה היד חוש הראייה, לא יודע להבדיל. חוש ראייה. זה שכל. יכול להיות כל מיני דמיונות. יכול להיות את הקרע הזה זז, בתנועה. לא, אתה לא יכול... זז בסדר, אבל זה לא סותר את ההיגיון. אבל זה לא סותר את ההיגיון. קודם כל זה לא בגלל חוש הראייה. אם אתה נגיד רואה עצם זז, אם אתה נגיד... לא, זה לא משנה אם זה חוש הראייה או לא. לא, אבל היא אמרה שלי באה בראייה, אמרה משהו בחוש הראייה משבש את זה. היא לא אמרה, אני מדמיין את דברים גדולים. אם את מדמיינת, בסדר, נפתור את זה. זה כן משנה. כאילו חובת החסמים ככה, מה זה משנה אם אתה ראיתי? אני אסביר לך למה זה כן משנה. היא אמרה שהיא כל הזמן חשבה שהיא מדמיינת. ואז היא הבינה שהיא לא מדמיינת, שהיא באמת רואה את זה ככה. מה ההבדל? כי אם אתה אומר אני מדמיין, אומרים לו בסדר, בוא נרגיל אותך להצמד לאמת וזה וזה, מעכשיו אתה לא מדמיין כלום, תצמד לאמת ולא תדמיין יותר דמיונות. בסדר? אז
שלום, אבל היא אומרת, לא, העין שלי גורמת לי לראות את זה ככה. זה לא שאני מדמיינת, אני באמת רואה את זה ככה. איך אפשר להבחין אם זה דמיון או עין? זה הסברת לך. בודקים, הוא אומר, אני רואה פיל. לא, היא אומרת, אני רואה שהצבעים שגדלים סביבי. עכשיו, איך אני עושה, אז איך אמרה שזה העין ולא הדמיון? איך עשית את ההבחנה הזאת? כי הרופאים אמרו לה שיש לה תסמון, אז היא אמרה, אז אני באמת חולה בזה. התסמונת של... הרבה פעמים יש לך... פיזית בעין ולא תסמונת דמיונית? אבל גם בדמיון, גם נגיד שבן אדם אומר אני מדמיין. הוא אומר לו בסדר, אז בוא תבדוק את זה ביחס לדברים אחרים, זה לא משנה. אז מה, אין תסמונת כזאתי? לא, יש תסמונת כזאתי שבן אדם חווה חוויה סובייקטיבית שעצמים גדולים הוא חווה אותם כקטנים או קטנים כגדולים. מעניין מה ההגדרה של התסמונת. תסמונת אליסה בארץ הפלאות, בסדר? זאת התסמונת. אבל במציאות, הדרך לטפל בזה זה על ידי שאומרים לו, על ידי שאומרים לו איך קוראים לזה. בוא תעשה השוואה מדבר לדבר. עכשיו אותו דבר כמו שהייתה פעם, אם אתם זוכרים, מתי דיברנו על זה פעם? על תופעה דומה? מתי דיברנו על זה פעם? לא. לא. במזימה? לא. הייתה תופעה דומה של בחורה שנקראת בחורה עם 30 פרצופים. זוכרים את זה? אני עושה את זה לא רבה. מה? אני מכירים תופעה אחרת שלא מזהים פרצופים. לא, שהייתה בחורה שנקראת הבחורה עם 30 הפרצופים, פיצול אישיות כזה, שהיא כאילו מדמיינת את עצמה שהיא ילדה, אחר כך היא מדמיינת את עצמה שהיא זמרת, אחר כך היא מדמיינת את עצמה שהיא תינוקת, אחר כך היא מדמיינת את עצמה שהיא בוגרת. שהיא מדמיינת כל מיני דמויות, ואז היא אומרת, זה מה שאני מדמיינת. עכשיו, איך מוכיחים לה שהיא טועה? יוצרים קונפליקט בין הדמויות שלה. נגיד שהיא מדמיינת שהיא תינוקת, נניח. אז, ואז נגיד, אומרת, אני תינוקת, נגיד. ואז באים, לוקחים לה את הפלאפון. לוקחים לה את הפלאפון, אומרת, זה שלי. אומרת, זה לא שלך, את תינוקת. אומרת, לא, זה שלי. אומרת, איך זה שלך? מתי זה שלך? מה, איפה זה שלך? איך זה שלך? תסבירי, תינוקת, אז זה לא יכול להיות שלך. זאת אומרת, עבדתי, אבל לא עבדת. זה לא קנית את זה, זה תינוקת. אמרת שאת תינוקת, לא? אין אפשרות, אתה יוצר לו התנגשות, אתה מראה לו איפה הוא משקר. כי אם באמת היא הייתה חובה את כל המציאות שלה כתינוקת, לא הייתה בעיה. איך את יכולה לדעת שיש בעיה? זה איפה הבעיה? אם את באמת חושבת שאת תינוקת, זה איפה הבעיה? לא, אבל היא טענה שלה יש בעיה. היא טענה שהיא באמת חובה את זה, חובה את זה שונה. טוב, הבנו. עכשיו, מי לא יודע לטפל בדברים האלה? מי שלא מבין איך המוח עובד. אז הוא מאמין, אומרים לו, אני רואה את זה גדול. הוא אומר, טוב, מה אפשר לעשות? אתה רואה את זה גדול. אבל אם הוא מבין גדול, זה ביחס לזה, וזה זה ביחס לזה. אפשר לעשות שחמט עם מוח של הבן אדם, ולראות לו שהוא טועה. בוא נגיד, ניקח דוגמה, נגיד פיצול אישיות. נגיד דוגמה. תן דוגמה. תמציא את הדוגמה. נגיד בן אדם מדמיין שהוא... מלך. זה מה שאתה מדמיין, לפעמים. אוקיי. נגיד הוא מדמיין שהוא מלך. עכשיו, אם הוא בטוח שהוא מלך, אז אין בעיה. הבעיה שהוא אומר, אני סובל מזה שאני מדמיין שאני מלך. זאת אומרת שהוא לא כל כולו מדמיין שהוא מלך, כי אם הוא כל כולו מדמיין שהוא מלך, אין בעיה. פשוט יוצרים לו קונפליקט בין, בין המחשבות. כן, מה השאלה? לגבי, אם היחסים לא משתנים, אז האדם נשאר באיזון כלפי הטענה הזאת. אבל נגיד, אם אני מקטין באופן פרופורציונלי, נגיד אני מקטין, בסוף כן יהיה מפגש. עוד פעם? זאת אומרת, אם אני עושה קטנה נגיד. קטנה של מה? אני לא משנה את היחס, אבל אני עושה קטנה. נגיד לחדר הזה, אני משנה. כאילו... אם השינויים הם פרופורציונליים... אתה לא יכול לדעת שזה נהיה יותר קטן. יכול להיות שעכשיו אתה רואה את הכל קטן פי 100. איך אתה יכול לדעת שזה קרה? כי אם אני אעשה קטנה של זה, בסוף מה יקרה? יהיה אחד, נכון? לא. יתאפס, למה? לא. עכשיו, המרחק ביני לבין הקיר זה נגיד מרחק מסוים, נכון? היחס? כן. אני מקטין אותו לאפס. אם תקטין אותו בגודל אינסופי. זה נכון, אבל צריך פי אינסוף להקטין אותו. אם אתה תיקח את המרחק, אם אתה תיקח את העצמים פה ותקטין אותם לאינסוף, זה נכון, לא יהיה כלום.
כי אז כולם יהיו באותו מקום ובאותו זמן. אם תגדיל אותם כפול אינסוף, גם לא יהיה כלום, כי אז הם יהיו רחוקים אחד מהשני פי אינסוף, ולא יהיה יחסיות, לא יהיה להם גם שום משמעות. לא, אבל לפני אינסוף זה לא יהיה... אין נקודה שתהווה בעיה לפני אינסוף? לא. רק באינסוף? כן, כן. עד אז יש לך אותו מרסים. יהיה לך אותו מרחק, יהיה לך אותו פרופורציות. זה נהיה פתאום באינסוף, כאילו. אז הוא אומר, הוא שואל שאלה, מה הוא שואל? הוא אומר, רגע, אם אנחנו ניקח משהו ונקטין אותו עד אינסוף, היא לא תראה כלום, נכון? זאת אומרת שכנראה אם אנחנו מתקרבים לאינסוף, אמורה להיות כבר, ואז בכלום יש בעיה, נגיד, זה בעיה אובייקטיבית, כן, כלום. אז אם מקטינים את זה קרוב לאינסוף, הבעיה צריכה להתחיל להתעורר, נכון? אבל זה לא נכון. עד לאינסוף אין בעיה, כי זה עדיין אותו יחסיות. ובאינסוף... לא, באינסוף יש בעיה. לא, באינסוף לא אין כלום. לא, אבל בוא נניח, באינסוף באמת זה השתנה. אלא מה? שבמציאות אי אפשר באמת להקטין את זה לאינסוף, כי זה כמו להפוך יש לאין. אתה לא יכול להפוך יש לאין, יש לך אינסוף מקום וזמן. כמה שלא תקטין אותם, היחסיות ביניהם נשארה אותו דבר. אתם זוכרים את הסרט הורטון שומע מישהו? זוכרים את הסרט הזה עם הפיל שהפיל... אז אתה זוכר את הסרט הוא הורטון שומע מישהו? פעם ראינו את הסרט הורטון שומע מישהו. אז מה היה בסרט? שהיה כאילו עולם גדול, ואז היה גרגיר, ובתוך הגרגיר היה עולם קטן. אלה שהוא בתוך העולם הקטן לא ידעו שהם בעולם קטן, הם היו בעולם גדול מבחינתם. היה להם עננים מסביב, והם לא ידעו שמחוץ זה יש עוד עולם. אבל לא הבנתי, אבל מה שאי אפשר להקטין את זה, צריך אינסוף זמן כדי להקטין את זה? טכנית, אתה לא יכול לקחת עצמים ולהקטין אותם לאינסוף, לחלקם, כאילו לגודל לאפס. למה? כי זה נקרא להפוך יש לאין. אתה לא יכול מצד ההגדרה להפוך יש לאין. יש לעולם לא יהפוך לאין. יש... הוא רואה כמו הצטמצמות. יש לא יהפוך לאין. לא, אבל לא יגיעו לחיכוך, למה שאני שואל? לא יהיה חיכוך? אין אפשרות להגדיל. המוח שלך לא יכול... להקטין. שאני מקטין... להקטין, אין אפשרות. אין אפשרות להקטין את זה לאפס. כי זה בעצם להפוך יש לאין. לא מבין למה יגיד את לא. יש... אני יכול לגדול, יש מרחק נגיד מילימטר? יש לי שאלה, אתה רואה מולך משהו? אתה רואה מולך משהו? מה? אתה רואה מולך משהו? כן. כיסא נגיד. אתה יכול לדמיין שאין פה כיסא? נכון, כן. לא יודע, אם אין פה כיסא, עדיין יש את אותו מקום שאין בו את הכיסא. נכון. ובוא נגיד שתמחק, נגיד דוגמה, נגיד שהוא לא פה. נגיד הוא לא פה, אתה מדמיין כיסא ריק, נגיד. עכשיו תדמיין שאין פה כיסא ריק, יש פה עדיין את אותו מקום, אבל עם כיסא ריק. אתה מדמיין שגם אין כיסא ריק, יש את אותו מקום עם חדר ריק. מדמיין שאין פה חדר ריק, יש את אותו מקום עם אוויר ריק. מדמיין שאין אוויר ריק, יש לך חלל פנוי ריק. מדמיין שאין חלל פנוי, אז מה אני שאלת? כלום. נכון? אתה בלי מקום פנוי. נכון, אבל אתה לא יכול באמת לדמיין כלום. אתה לא יכול להגיד, טוב, בוא נדמיין שיש פה כלום. המוח שלך לא יכול לקחת חלל ריק ולא לראות אותו. אין, המוח שלך לא מסוגל לדמיין כלום. המוח שלך מסוגל למחוק הכל ולהישאר עם חלל ריק. הוא לא יכול להישאר עם כלום. המוח שלך מסוגל לדמיין חלל ריק, הוא לא מסוגל לדמיין כלום. כאילו גם אתה תמחק את כל העצמים שיש בעולם, תקטין אותם, תגדיל אותם, לא משנה מה, אתה תמיד במוח שלך תישאר עם אין סוף מקום ואין סוף זמן ריקים. אבל יהיה חיכוך בין שני העצמות, לא? בין שתי העצמות. למה לא? חיכוך זה לא אומר ש... למה לא? יהיה חיכוך אם אחד, אם אתה נשאר בגודל קבוע, אתה תקטין את כל העצמים, פתאום מתקרבים אחד לשני. אבל אם הכל נהיה קטן, אז המרחקים נשארו זהים. אבל גם המרחקים אין מקטין אותם. הם מקטינו באופן פרסונלי, נכון? מה המרחק? אני אתן לך דוגמה מה שאתה מבין. מה המרחק, נגיד, כמה מספרים יש מאחד עד המספר הכי גדול, כמה מספרים יש? אין סוף, נכון? עכשיו מה אם יש אין סוף? לא, כבר הסברנו פעם. כי יש... אין סוף זה מ-מינוס עד אין סוף, מ-מינוס אין סוף, עד פלוס אין סוף זה אין סוף. אבל מ-0 עד פלוס אין סוף זה לא אין סוף, זה חצי אין סוף, בסדר? אבל זה כאילו בדימוי זה אין סוף, כאילו בלתי נספר, אין אפשרות להגיע לשם. עכשיו, כמה מספרים יש מ-0 עד 1? גם אין סוף אתה יכול להגיד, יש 0.00001, 2, 3. עכשיו, כמה אתה יכול לחלק, כמה נקודות יש לך בין 0 ל-1, כמה נקודות יש גם אין סוף.
תראה, עכשיו, אם אתה נהיה יותר קטן, נגיד שתגיד, הקטנתי את הכל, אבל עדיין יש לך אין סוף, אתה עדיין במרחק אינסופי. אם אתה נגיד הופך להיות אחד קטן, אחד חלקי מיליון ממה שאתה, הכל הופך להיות אחד חלקי מיליון, עדיין יש לך מרחק אינסופי. נגיד שניקח את כל המספרים ונכניס אותם לבין 0 ל-1, עדיין זה ייכנס הכל. אז אין קונפליקט במציאות? עולה לי שאלה. אין. עולה לי שאלה על היקום. מה שמחויב לנו, זה לא יכול להיות שהיא ראתה אחד קטן ואחד גדול. ואם היא ראתה, כי אם היא ראתה את הכל קטן ואת הכל גדול אין בעיה, ואם היא ראתה אחד קטן ואחד גדול, זה הוכחה שהיא משקרת את עצמה, אפשר לשים לה אחד עד השני ותראה שאין בעיה. אבל איך עשית, אני לא יודע כל כך, איך עשית את ההפרדה בין, בין הדמיון לעין, איך עושים את ההפרדה הזאת? לא הבנתי כל כך איך עשינו ההפרדה, בדמיון זה יכול להיות, בראיית העין לא יכול להיות. אני אמרתי שבדמיון זה יכול להיות? כן. גם לא. למה? אמרת שביחס, סובייקטיבית, ביחס... אמרתי שהיא יכולה להרגיש תחושה כזאת, לא שהיא יכולה באמת לדמיין את זה. גם בדמיון עצמו, גם בדמיון עצמו, נגיד שאתה חולם חלום, אתה יכול לדמיין שאתה עף באוויר, נניח. אבל, ואתה יכול אפילו לדמיין שאתה עף באוויר ואתה עובר דרך קיר, גם יכול להיות. אבל גם בחלום עצמו, אתה לא יכול לדמיין שאתה עף באוויר, דרך קיר, למעלה ובו זמנית למטה. זה גם בדמיון אתה לא יכול לדמיין, גם בחלום אתה לא יכול לדמיין שזה למעלה ולמטה בו זמנית. זה אי אפשר גם לדמיין. לא, לא, לא על זה אני מדבר. אני חושב שתחוש כלפי עצמים מסוימים באופן לא פרופורציונלי, ביחס לעצמים מסוימים. שביחס לעצמים מסוימים שסביבה יכולה להרגיש, יכולה להרגיש שהם גדולים באופן לא פרופורציונלי. ביחס לנקודה הזאת אני מתכוון. וזו תחושה סובייקטיבית, אפשר להגיד לה. כן, זה אפשרי, נכון. כן, אבל איך מטפלים בזה? זה כמו שבן אדם, אבל זה נכון, כמו שתגיד, אני יכול לפחד מלהיקשה במבחן כאילו באים להרוג אותי, זה נכון. שנייה. רגע, זה גם נכון. דקה. אני שואל, איך אנחנו עושים הפרדה, אם זו תחושה סובייקטיבית שלה, שהיא מרגישה שהעצם מולה הוא גדול, או שהיא רואה את זה? איך עושים את ההפרדה הזאת? איך יודעים מה האמת? לא, מה? כאילו איך אנחנו מבחוץ צריכים לדעת, או איך היא יודעת? בכלל, בכלל, באופן כללי, איך אפשר לדעת? אם זה העין גורם לה לראות את העצם מאוד גדול, פשוט, מאוד פשוט. או שהיא מרגישה את העצם גדול. אם זה הכל נהיה יותר גדול, סימן שזה העין. אם זה רק חלק נהיה יותר גדול, סימן שזה הדמיון. אני שואל, למה הגעת המסקנות? שנייה, אם חלק נהיה יותר גדול, לא יכול להיות שזה העין. למה? כן. כי איך העין יכולה להבדיל מה להגדיל ומה להקטין? מה, לעין היא שכל? העין אומרת, טוב, את זה תגדיל, את זה תשאיר באותו פרופורציה? כך מראה, מראה יכולה להחליט טוב, הדבר הזה נגדיל אותו, הדבר הזה נקטין אותו? עושים שני דברים ליד המראה, מראה יכולה להחליט טוב, את זה נגדיל פי מאה ואת זה לא? ונגיד שכן, נגיד שאתה אומר כן, כי זה שתי מראות שונות, בסדר, בוא נחליף את המיקומים שלהם. אתה מבין? אז מה, מראה עדיין תגיד לא, אז אני עכשיו משתנה, אני עדיין אגדיל את האור ואקטין את האור. אבל להם. אבל אני לא יודע מה העין, הראייה של העין, של האדם, הוא כמו ראי, הוא גם סובייקטיבי, הוא גם סובייקטיבי, אני חושב, אני נראה לי שגם העין יכול להיות... תסתכל בעין שלך, תסתכל בעין שלך. תראה, תקשיב, אתה רואה, תסתכל בעין, אתה רואה יחסיות מסוימת, אתה ראית פעם שהיחסיות הזאת השתנתה? לא. עכשיו אתה אומר, אולי אצלה היחסיות השתנתה, נגיד. כלפי עצמי מסוימת. תראה, עכשיו, מה האמת? כי הרבה פעמים אני רואה מה שאני רוצה לראות, אני לא רואה מה שקיים. עכשיו, מה האמת? תיאורטית, אולי זה באמת קרה. אבל על מי אפשר לעבוד להגיד לו שזה קרה? על מי שלא מבין, איך עובד את העין. כמו הרבה דברים בחיים שאפשר לעבוד עליך, להגיד שזה, להגיד לך שזה קרה. מי שלא מבין איך זה עובד, אבל אם עכשיו תבין איך העין עובדת, תבין שזה לא יכול להיות. אם היית מבין איך העין עובדת, היית מבין שזה לא יכול להיות. נגיד, זה כמו שאגיד לך, לקחתי נייר, הכנסתי אותו לאש, את אותו נייר, מאותו סוג, מאותו דגם, לאותו אש, מאותו חום, מאותו עוצמה, חצי מהנייר היא שרפה, חצי מהנייר היא לא שרפה. את אותו נייר, הכנסתי את אותו נייר לאש, חצי שרפה, חצי לא, ואז לקחתי את החצי של, שהיא לא שרפה אותו, והכנסתי אותו לאש, היא לא שרפה אותו, וזה היה אותו נייר. זה יכול להיות. יכול להיות שזה קרה, אבל זה לא יכול להיות במציאות, אם זה בדיוק אותו נייר, בדיוק אותו אש, בדיוק אותו טמפרטורה, בדיוק אותו עוצמה, בדיוק זה לא יכול להיות. אתה יכול להגיד שזה יכול להיות, אבל זה לא, אתה לא יכול לדמיין שזה יכול להיות.
עכשיו, מתי זה יכול להיות? אם זה תהליך אקראי, אם אתה אומר, אין לי מושג איך היא שורפת, אז אולי האש פתאום החליטה לא לשרוף. אבל אם אתה מבין איך האש עובדת, אז אתה לא יכול, לא יכול להיות, זה לא שרף. חוש הראייה עובד בצורה מסוימת. חוש הראייה לא יודע להבדיל, יכול להיות שהוא רואה דברים יותר גדולים יותר, אבל לא יודע להבדיל, לחוש הראייה יש שכל, יש לו בחירה חופשית. עכשיו, בוא נניח שכן, בוא נניח שכן, בוא נניח שחלק... איך עושים את ההפרדה בין חוש הראייה? הרבה פעמים אני רואה... מה אנחנו מגדירים כדי? אני רואה מה שאני רוצה לראות ולא מה שקיים. זה לא נכון. מה? בעין? אז זה, זה לא כמו הבחנה. אני למדת, אני שואל... אתה שואל כזה דבר. אני אומר שראיתי שם עצם מסוים. ככה אני מעיד עכשיו. העצם המסוים לא הייתה שם בכלל. עכשיו, אז איך אני עכשיו יכול לדעת... אתה אומר כזה דבר, זה העין היא ראתה או הדמיון? אתה אומר כזה דבר, אתה שואל איך אנחנו בעצם מבדילים בין דמיון לעין, מה ההבדל בכלל, מה מהות ההבדל? התשובה היא כזאת, למה אנחנו קוראים דמיון? לדבר שהוא לא באמת ככה, אוקיי? מה זה עכשיו, איך אנחנו יודעים שהוא לא באמת ככה? לפי מה שאנחנו רואים. זאת אומרת, אנחנו מניחים שמה שאנחנו רואים הוא האמת, ואם זה לא האמת, אז כנראה שזה דמיון עכשיו, לפי מה מחליטים אם זה דמיון או לא? אז אם היא רואה משהו, אם היא חשה משהו מסוים, וההיגיון שלה אומר לה, תקשיבי, זה לא יכול להיות שאת רואה את זה, אז היא אומרת, אני מדמיינת את זה. אבל איך המבנה? אם היא רואה משהו, איך יכולה? אם היא רואה משהו. בסדר. נגיד לדוגמה, אתן לך דוגמה, נגיד אתה עכשיו רואה מולך פיל. בסדר. איך אתה יודע שזה דמיון? אתה גם לא יכול לדעת שזה דמיון, אבל למה אתה חושב שזה דמיון? כי אתה לא כל הזמן רואה את הפיל, וכי יש לך הוכחות שכליות שאומרות לך שאין בו פיל. עכשיו, אם אתה תראה את הפיל הזה המון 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 זמן, אתה בסוף תחשוב, לא, הפיל זה המציאות, מה שאני חושב שיש לי הוכחות שאני לא יכול לראות את הפיל, זה הדמיון. אתה הבנת מה אמרתי שם? לא יודע, ראיתי פיל, ראיתי פיל או מה דומה? אתה קם בבוקר ואתה רואה מול המיטה שלך פיל, זה דמיון או מציאות? מה אתה עושה? לא, היה פיל או שדמיינתי שפיל? ראיתי את הפיל. ראיתי בעיניים, בחוש. בחוש, בחוש. איך אתה יודע אם זה חוש או דמיון? אתה קם בבוקר, אתה רואה פיל, איך אתה יודע אם זה דמיון? איך השאלה מתחילה? אם ראיתי, לכאורה זה העין. הייתה עכשיו מתיחה, תקשיבו, עכשיו הייתה מתיחה, שבנם היה שיקור. ראיתם את זה? היה שיקור, חברים שלו תפסו אותו, לקחו אותו לאיזה מקום, החליפו לו את הבגדים, שמו אותו במיטה של בית חולים, ושמו אותו במיטה של בית חולים. עכשיו איך שהוא מתעורר, ועשו מסביב הכל בית חולים וזה. עכשיו איך שהוא מתעורר, אמרו לו, תקשיב, אתה עשית תמונת דרכים, מה הזיכרון האחרון שלך? שהיית שיקור. מה שאתה צריך לדעת, זה אחרי שהיית שיקור, הלכת, עשית תמונת דרכים, היית מאז בקום ה-10 שנים, עכשיו אנחנו קמנו בשנה אחרת. וממש חיברו אותו למחשיב. אמרו לו, מה אתה זוכר דבר אחרון? אני אשלח לו, יש את זה באינטרנט. בכל מקרה, הוא עכשיו חיברו אותו למכשירים עכשיו, מה עשו? גם פיבריקו לו חדשות, אמרו לו בינתיים תראה חדשות. הרופא אמרו, תראה בחדשות, דיברו שעכשיו שנת 2032, וזה כבר ארצות הברית מפציצה את קנדה, וכל מיני סיפורים בעניינים. המציאו סיפורים. באמת? בהתחלה, כן. אתה יודע, כאילו איזה סיבה של להאמין שלא, מחובר למכשירים, הוא בבית חולים, כאילו מה יותר לא הגיוני. כאילו היה לו יותר הגיוני שהוא עשה תאונת דרכים משהו בקומה. מאשר, למרות שמתי הוא היה נגיד יכול לגלות את זה, אם הוא נגיד היה מסתכל על הגוף שלו ורואה שהוא לא יזדקה נגיד, אני לא יכול לעלות על זה. כי זאת אומרת, זה היחסיות, זה כאילו דבר שלא השתנה. הם לא יכולים לזהף את זה, יכולים נגיד שכל הסביבו יעמידו פנים וישנו את העולם. אבל הגוף שלו לא השתנה נגיד, אין לו סימנים של מבוגר בעשר שנים. אם בסוף גילו לו את זה, אמרו לו, אתה רואה, זה מה שיכול לקרות לך. יכולת באמת שיכול לקרות לך, כאילו. עכשיו, מה, איך אתה יודע אם זה היגיון או לא? אתה רואה כאן מולך, אתה רואה פיל, איך אתה יודע אם זה היגיון, זה לא היגיון, השתקפות, זה... איך אתה יודע? לפי יחסיות של מה נראה לך היגיוני ומה לא. אתה אומר, רגע, למה שיהיה פה פיל? טוב, כנראה אני מדמיין אותו. אבל אם אתה יותר מדי תראה את הפיל, אז אתה תגיד, טוב, כנראה שיש פה פיל, ממש אני חושב שאין פיל, את זה אני מדמיין. זה כמו הסיפור שרבי נחם סיפר על ההוא, שככה אתה בעצם מחליט אם זה אמת או שקר, כי לא איך דרך אחרת. כאילו, אם יש משהו שאתה חושב שהוא אמת, אז כל מה שאתה רואה אחרת, אתה אומר שזה דמיון. מי אמר שזה דמיון? אולי מה שאתה חושב שזה דמיון, זה האמת, מה שאתה חושב עכשיו שזה אמת, זה הדמיון. כמו שרבי נחם סיפר על המדינה שהלכו בדרך, ולקחו אחד שיקור, והמליכו אותו למלך עליהם.
משהו יותר רב בבוקר, הוא אמר, רגע, אני מלך או אני שיקור? אז הוא אמר, טוב, יכול להיות שאני חולם שאני מלך. אז הוא צבע את עצמו, לא, רגע, זה אמיתי, אני באמת מלך. אמר, טוב, אולי אני חולם שאני שיקור. אולי חלמתי שהייתי שיקור. אבל הוא ראה ברגל, יש לו מכה, הוא זוכר שהוא קיבל מכה אתמול במריבה עם השיקור אחר. אז אמר, טוב, אני לא יודע מה להחליט. ואז הוא הלך לספרים, אמר, בוא נראה, אם אני מלך, אני צריך להבין בספרים. אז הוא פתח את הספרים, ראה שהוא לא מבין. אז הוא אמר, אז מה הוא עכשיו, מה הוא העדיף להאמין, לסיפור שהוא מלך או לסיפור שהוא שיקור? הוא העדיף להאמין לסיפור שהוא מלך, אמר, טוב, בוא נגיד שאני מלך, וכנראה חלמתי שאני שיקור או משהו, וזה שאני לא מבין את הספרים, זה כנראה הספרים זה רק לקישוט. משהו כזה. מה רבי נחמן הסביר בנמשל, מה הנמשל? שבן אדם אומר, בן אדם אומר, אני הבנתי את המציאות, הבנתי את הכל. אומרים לו, אוקיי, אם הבנת את המציאות, הבנת את הכל. אז הנה, יש פה דברים שהם לא קשורים לרוחניות, בוא תטפל בהם, בוא תפתור אותם. אם אתה באמת אומר שפיצחת את המנגנון, הבנת את הכל, אז אתה אמור להבין בכל דבר. אז תפתור לי בבקשה שם איזו תופעה הזה, תסביר לי אותה, תפתור לי אותה, מה אתה יכול להסביר עליה? אתה לא מבין בזה. אז הוא אומר, רגע, אבל אם הבנת את הכל, איך אתה לא מבין בזה? אז כנראה שאתה שיקור שחושב שהוא מלך. אז הוא אומר, לא, מה עדיף לו להגיד? אבל אם הוא יגיד את האמת שהוא שיקור שחושב שהוא מלך, הוא יאבד את הכבוד מהחסידים שלו. אז הוא אומר, לא, אני מלך, וזה שאני לא מבין בדברים האלה, כנראה שאף אחד לא מבין בזה. אבל מה האמת? שאם היית מלך אמיתי, היית אמור להבין מה כתוב בספרים, היית אמור להבין בכל תחום, לא להבין רק בתחומים רוחניים במרכאות. למה? כי את כל התופעות אתה אמור לראות באותה פרספקטיבה, לא משנה איזה תופעה. כמו שאתה רואה את הרצון שלך שהוא משהו ביחס למשהו, ואתה מבין שלא יכול לצלם חושב שהכל רק טוב, כי אם הוא חושב שהכל רק טוב, אז הוא לא יכול לדעת שיש רע, אם הוא לא יודע שיש רע, אז הוא לא יכול לדעת שיש טוב. זה אותו דבר, לא יכול להיות שהוא חושב ש... נגיד שמשהו קטן, משהו גדול, זה כאילו, זה דברים, זה אותם מבנים. אתה יכול? אני יכול, כן. אני די בטוח, אבל שכל... לא יודע מה, אבל אני יכול. שכל מי שקרא את הכתבה הזאת, הוא לא חשב על זה במובן של הראייה, שזה די ברור לכולה שמדובר על השכל, גם פסיכולוגיה. שמה? שמדובר על איך שהיא תופסת את הדברים. לא, לא, הפוך. כל החידוש היה, שכל החידוש היה, שזה הראייה שלה האמיתית. לא, אני לא הבנתי את זה ככה. קראתי את הכתבה הזאת. היא אומרת שזה נראה לה גדול, אבל זה משתמע שזה נראה לה, כי זה נראה לה, לא שהעין מראה לה שזה... זה די ברור שזה לא בעין, כאילו, מה זאת אומרת? תקשיר, תראה, תסתכל. היא בהתחלה, עוד פעם, היא בהתחלה, היא ראתה את העצמים גדלים או קטנים. קודם כל זה גם, אני מניח שזה תרגום באנגלית, אז גם לא בטוח מה כתוב במקור, אבל בוא נראה מה כתוב בעברית. בקיצור, לכולנו זה נראה פנטזיה בלתי אפשרית, אבל כל יום היא זה כאילו קורה לה, ואז כתוב, זה גורם לאנשים הסובלים ממנה לתפיסה לא נכונה של ממדי גופם, כך שהם רואים את העצמים הסובבים אותם כקטנים מאוד או גדולים מאוד. במקרה של אביגיל, תסמונת משפיעה על חוש הראייה, על תפיסת המרחק שלה. התוצאה היא שהיא מרגישה שחפצים מסביבה גדלים וקטנים כל הזמן. עכשיו, היא מעולם לא ידעה שהיא סובלת מהתסמונת. או במילים אחרות, היא חשבה שהיא מדמיינת. היא אומרת, בהתחלה הייתי סובלת מתקפים שהייתי קטנה, וזה היה מפחיד, כי אף אחד לא ידע מה גורם לזה. סיפרה, ההזיות שנגרמות על ידי התופעה יכולות להימשך אפילו 20 דקות. מה שיכול לגרום לכל בר דעת לחשוב שהוא מאבד את שפיותו. זאת אומרת, ברירת מחדל אתה אמור לחשוב שאתה משתגע, כי אתה אמור להבין שזה דמיון. אבל בפועל, מה שקורה כאילו... ואנשים חשבו שיש לה אפילפסיה, וחשבו שזה יעבור, וזה וזה וזה, עד שהבינו, עד שהבחנו אצלה את המחלה, אז אמרו לו, לא, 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 זה מחלה, באמת, חוש הראייה שלך רואה כך וככה. עכשיו, למה בכל זאת, בינתיים עדיין לא גילו טיפול יהיה למחלה הזאת? לא יכול להגיד לה, כשאת רואה שזה נהיה גדול, תקריא סרגל, תשים אליה, תראים גם הסרגל נהיה גדול. זה לא מצאו טיפול יהיה. למה? כי הם למדו באוניברסיטה. מי שלמד באוניברסיטה, מה אתה יכול לצפות ממנו? גם נאמר שהתסמונת היא בראייה, זה כבר... יש קטע אצל ילדים למשל ש... הם גם כן, הם לא יודעים, אתה יודע מאיפה אתה זה בראייה. כי אין לך פתרון, כמו כל דבר. נגיד שמישהו בא לפסיכיאטר, אומר לו, יש לי בעיה. הפסיכיאטר לא יודע לפתור לו, הוא אומר לו, טוב, יש לך בעיה בכימיקלים, תיקח כדורים. למה אתה אומר לו את זה? אתה יודע שיש לו בעיה בכימיקלים? אתה לא בטוח בזה. אלא מה, שאין לך פתרון אחר, אז אתה אומר לו, שבעיה בכימיקלים, זה הכל. אבל
אבל זה כן יכול להיות שזה משפיע על תפיסת המרחק שלה, כמו שכתוב. גם זה לא יכול להיות. אבל זה לא יכול להיות. אתה יודע, מילים, אפשר להגיד שזה משפיע על תפיסת היש והאין שלה. אפשר להגיד הרבה מילים יפות, אבל במציאות, אם זה משפיע על מרחק, נגיד שהיא רואה דברים, נגיד שהיא רואה דברים רחוקים שנראים לה קרובים, אז הכל צריך לראות קרוב יותר. אבל גם היא צריכה לראות קרובה יותר לעצמה, כאילו יותר קטנה. זה יענו של תחושות, אז אתה יודע, גם ילדים, גם יש להם קטע שלמה לא מרשם לחסות את הכביש בזה, כי הם... כי יש להם איזה משהו גם מפיסת המרחק, עם אוטו, הם לא יודעים שהאוטו בא, הם כן יודעים משהו כזה. לא, כי ילדים אולי לא יודעים לחשב את המהירות של התנועה, הם רואים זה רחוק, הם רואים שהוא נע במהירות מסוימת, ואז הוא יגיע לפה נגיד. הילדים חווים אחרת מרחקים, אבל הם חווים, אבל למה ילדים חווים אחרת מרחק? קטנים יותר. הם קטנים. בגלל שהכל נראה להם יותר קטן, והכל נראה להם יותר גדול ביחס אליהם נגיד. המפתח הוא כזה. בן אדם מתחיל ללחץ כשהדברים יוצאים מפרופורציה. הוא לא נלחץ כשהכל נהיה יותר קטן או הכל נהיה יותר גדול. זה קשור לשכל, שמה שאני מסביר פה פעמים, הבעיה היא, אם אתה הולך עד הסוף עם משהו, זה לא בעיה. הבעיה שזה גם וגם. אם אתה בטוח שאין בחירה, אין בעיה. אם אתה בטוח שיש בחירה, אין בעיה. הבעיה שאתה לא בטוח, ואז אתה מערבב. זה הבעיה. עכשיו, אותו דבר פה. אם הכל נהיה קטן, הכל נהיה גדול, הכל נהיה קרוב, הכל נהיה רחוק, אין בעיה. כי זה בעיה חשובה. הבעיה שזה גם וגם. אז איך פותרים את הבעיה? על ידי שיוצרים קונפליקט בין דבר לדבר. אומרים לרגע, מה את חושבת? אם את חושבת, אם נגיד זה נראה לך יותר קרוב, תדעי זה ביחס לדברים אחרים. שנראים לך... אני אשאל אותה מה האמת, כאילו, אבל... אני אומר, אולי יש, כמו מה שהוא אמר קודם, נגיד, כמו שאפשר, שתפיסת הזמן שלך תתאבד אם אתה... אין דבר כזה. בטלוויזיה יש הרבה, אבל אין דבר כזה במציאות. מה אין דבר כזה? למה נגיד אי אפשר לחזור בזמן אף פעם? לא, וכן נגיד... אפשר, כן אפשר להרגיש שהזמן עובר לאט. זה כן אפשר. מאוד רע לך, שעה יכולה להרגיש... שהיא עוברת מאוד לאט. למה נגיד, תקשיב, למה נגיד... לא, אבל זה לא נכון. זה לא נכון. תסתכל, לא, כי אתה יותר זמן לא רוצה את, ה, את מה שקורה. אבל אם נגיד תסתכל בשעון ואתה תספור 1, 2, 3, אתה תספיק את אותו דבר. נכון, אבל ברמת התחושה, גם השעה יכולה לעבור בשנייה, ולא תתאום, איך הזמן עבר? אז אולי, אולי יש אותו יחס גם לגבי... אבל נגיד שמישהו אומר, תקשיב, אני כבר מחכה בתור שעה.